פנו דרך. הנה הוא מגיע. אמא אחרת, את מי הוא פגש? את ברווז. הנה פגש את ברווזה עם ברווזים. בואו נמהר, מסיבה יש בחצר. עכשיו ראה אפרוח עם הברווז הרוקדת ביחד עם ברווזים קטנים ורק עכשיו פה היא אמא טובה. כן, ועכשיו אפרוח ביחד עם הברווזים גם רוקדת. ברווזים ואפרוח הלכו להתארגן והגיעו למים. כל הברווזים קפצו למים, רק אפרוח קטן פחד ועמד, עומד ורועד. ברווזה שואלת אותו, מה אתה פחדן? תיכנס. תמיד. מה אתה עומד פחדן? דחפה ברווזה את האפרוח למים ואפרוח לא יודע לשחות. היא לימדה אותו, והוא לא יכול, כמעט טבע ויצא מהמים. אפרוח המשיך לחפש אמא.
חיים. 1, 2, 3, ברכיים מניעים. 1, 2, 3, נופלים על הרצפה. 1, 2, 3, והופ קופצים פיצה. 1, 2, 3, גוזלים, גוזלים, גוזלים. קופצים, קופצים, קופצים. גוזלים, גוזלים, גוזלים. רצים, מתרוצצים. ידיים מרימים. 1, 2, 3, והופ מגלגלים. 1, 2, 3, מותניים מניעים. 1, 2, 3, מצד אל צד נעים. 1, 2, 3, גוזלים, גוזלים, גוזלים. את אמא לרוצים. גוזלים, גוזלים, גוזלים. רוצים ולא מוצאים. אמא, אמא, קוקו איפה את? אמא, אמא, קוקו איפה את? גוזלים, גוזלים, גוזלים. את אמא לרוצים. גוזלים, גוזלים, גוזלים. את אמא לרוצים. ורק אפרוח קטן יושב בכן ומפחד, מנסה לעוף ולא יכול. דניצ'קה, это мои рожи. אפרוח כבר, כל כנף צריך לעוף. הנה תסתכל, הגוזל קטן והוא עף ואתה גדול כזה ולא יכול לעוף. עוף כבר. רצו לעוף. אפרוח קם, מתח את הכנפיים ונפל ארצה. כי אפרוחים לא עפים, הם לא יודעים לעוף. ונפל. חתול רואה עכבר, רץ אחריו. עכבר רץ, החתול רץ, מה זה ריצה היסטרית. פתאום עכבר רואה איזה חור, צ'ק, נכנס.
הנה הכלבה, וגירשה את כל החתולים. ואפרוח לא יכול להיות עם חתולים כי הוא מפחד מעכבר, הוא לא יכול לצוד עכבר. ואפרוח לא יכול להיות ביחד עם חתולים. А почему мы еще не приладиваем? Почему? עכשיו האפרוח מסתכל על אמא, כלבה, ביחד עם הגורים, איך הם משחקים יפה. בואו. שאין אימא אחרת. בוא תגיד. את אימא הכי טובה מכל האימהות בעולם. את אימא הכי טובה מכל האימהות בעולם. ואין עוד אימא אחרת, נכון? האפרוח שלנו חיפש אימא אחרת ולא מצא, כי בשביל לפרוח, מי אימא הכי טובה? ברבזה? לא. חתולה? ציפור? למה ברבזה לא מתאימה? כי הוא לא יודע לשוט במים. למה ציפור לא טובה? בגלל שאפרוח לא יודע לעוף? חתולה למה לא מתאימה לאפרוח? בגלל שהוא לא יודע לצוד בעכברים? וכלבה בכלל לא גירשה את האפרוח שלנו. אז אימא הכי טובה זאת אימא תרנגולת, נכון. ולנו איזה אימא הכי טובה? אימא הכי טובה? אימא שלנו. לכל אחד מאיתנו יש אימא. בואו נשב יפה ואנחנו